שמעו שמיים ואזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. שימו לב איזה מרחק דורות, ממשה רבנו עד ישעיה בן אמוץ. מה הוא אומר שם? שמעו שמיים ואזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, ידע שור קונהו והחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, איפה אתם? עמי לא התבונן. שימו לב למילים הבאות, פחד. הוי גוי חוטא, עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, נייצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. אני לא רוצה להמשיך, מילים מפחידות. משה רבנו מדבר ברמז, וזה מפציץ. למה? הבדלי דורות. אלה מבינים ברמז, אלה לא מבינים כלום. אלה לא מבינים כלום. אפילו זה הלוואי שהיה עוזר. גם זה המשיכו לחטוף ולחרב הבית. צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול, שכשמדברים למישהו, ודאי שצריך, פה מדברים על נביא, הוא היה חייב ממעט השם יתברך לבוא ולומר את מה שהוא אמר בתור התראה לציבור לפני חורבן בר מינן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שקנאת השם, אומר החפץ חיים, אתה רוצה להוכיח מישהו, אומר, תבדוק את עצמך, תראה איזה בדיקה יפה יש. אתה כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא, נכון? ומציק לך שפלוני עושה משהו שלא יעשה, נכון? אומר, תבדוק את עצמך, האם אתה נהנה עכשיו בהוכחה הזאת שאתה מוכיח? אתה נהנה? יש לך ענה, נכון? יש איזו ענה כזאת שאני מוכיח אותו, אז אני אמן דאמר פה, אני נותן לו על הראש, אני טוב והוא לא טוב. אומר החפץ חיים, תבדוק את עצמך, האם אתה נהנה ככה גם לקום בבוקר לתפילה או לא. אם אתה נהנה בדיוק כמו שאתה נהנה בבוקר לתפילה, אתה קם בדיוק באותו הנאה, זה בסדר. ואם לא, סימן שאתה שקרן. כך אומר חפץ חיים, פחד אימים. וכשאנחנו הולכים לתפילה, מה אנחנו אומרים? טוב, נו, מה לעשות, נו, בסדר. בסדר, נו, אני אקום, נו, עוד מעט, אבל רגע, תן רגע, תן רגע, נו, מה? כתוב שולחן ארוך פורש, מה, אסור לקום מהר. אז הוא לא קם, הוא מקיים את ההלכה, הוא לא קם מהר. הוא קם אחרי כמה שעות.